קצת על לוויינים, אמרנו שכל הזמן אנחנו נקשר לנושא הזה, והראינו, בעצם אם אתם מסתכלות על הלמעלה, ראינו ש-F שווה MA, אם אנחנו זוכרים הכוח שווה ל-MA, כוח המשיכה בתנועה מעגלית לכיוון המרכז, נכון? ואז הדבר האחרון שרציתי להגיע אליו זה להראות מה קורה כשיש לנו לוויין שצריך לעמוד כל הזמן לעלות על הנקודה, מה קורה איתו. בואו נסתכל רגע שנייה. כשראינו לפי זה, תזכרו בשיעור שעבר, שיש לנו קשר ישיר בין המרחק שנע, או בעצם הרדיוס הסיבוב של הלוויין סביב הכוכב, למהירות שלו. לכל רדיוס סיבוב יש מהירות מתאימה. רואים את זה? וזה תלוי פה, שלכל R מתאים V מסוים, כשאני מדברת על מסה מסוימת שסביבה הלוויין נע. זאת אומרת, אם אני לוקחת לוויין סביב כוכב כדור הארץ, אני יכולה להגיד לך לפי הרדיוס שהוא נע, מה המהירות שלו. בסדר? זה קשר ישיר. זה מה שאמרתי, שכל הלוויינים שנעים באותו מסלול, נעים באותה מהירות. זה לא מה שזה גם טוב, לא יכולים להיות מתנגשים. זה לא מה שקפלר אמר שבעצם כשרדיוס כזה, המהירות... יופי, בואו נראה את זה עוד דקה, זה קפלר. בואו נראה את הקשר לקפלר בדיוק. זאת אומרת שכל הלוויינים באותו מסלול, סביב אותו כוכב, חייבים לנוע באותה מהירות. בסדר? בואו נראה... לא קשור למסה. המסה הזאת זה מסת הכוכב שהוא מסתובב סביבו. בסדר? שימי לב שהמסה, אני אשאיר לכם כמובן את זה במצגת, המסה של הלוויין, מה שמסתובב זה M קטן, עשיתי את זה, והיא מצטמצמת. רואים את זה? מה זה M קטן? זה המסה של הלוויין, והיא מצטמצמת. כן, אני רוצה להמשיך. עכשיו, ראינו שהמהירות של כל גוף שנע בתנועה מעגלית שווה לשני פאי כפול הרדיוס שלו לחלק בזמן המחזור. עכשיו בואו נראה רגע, אם יש לנו לוויין שנע בגובה מסוים סביב כדור הארץ, אוקיי? בגובה של 3,000 קילומטר, עשיתי את זה 3 כפול 10 ו-6 מטר מעל פני הכוכב. אני יכולה לחשב את המהירות שלו? אוקיי? אני שואלת, אני יכולה לחשב את המהירות? אוקיי, לפי מה? לפי זה. אם יש לי את הרדיוס, אני אחשב את המהירות, אוקיי? איך אני אחשב? אני עשיתי את החישוב. עכשיו חיברת את הנוסחאות של שני ה... לא, אני משתמשת בנוסחה שהגעתי אליה. אני עשיתי את החישוב שיעור הזה. שעבר? כן, שיעור שעבר הגעתי לזה. אני עשיתי את החישוב פה, אז אני אכתוב לכם איך אנחנו עושים את זה, ואחרי זה תבדקו את התוצאה, כי אם לא ניקח הרבה זמן עד שאנחנו נחשב. אם אנחנו רוצים למצוא את המהירות של הלוויין, ניקח את G, מי זוכרות כמה זה היה? 6.6 מאוד. נכפיל במסה, אני אשים את זה לפה. נכפיל במסת כדור הארץ, מי זוכרת כמה זה מסת כדור הארץ? לא זוכרות, רשמתי לי. בערך 6 כפול 10 בחזקת 24 קילו, 5 נקודה, הנה נדייק, 5.9, מקום, 5.97 כפול 10 בחזקת 24. אנחנו נעשה, רק שנייה, GF, ואז אנחנו צריכים חלקי מה שאני עושה. זה מוצאת את המהירות, לפי זה. בסדר? אני לא אתן לכם, אני חישבתי, אני לא אתן לכם להתחיל את המחשב כי זה ייקח זמן, אבל אני עושה ככה, רק שנייה, לחלק ל-R, שזה 3 כפול 10 בשישית, אבל רגע, מה חסר לי פה? הוא נמצא על הלוויין נע בגובה של 3 כפול 10 בשישית מעל פני כדור הארץ. אז אני צריכה להוסיף את רדיוס כדור הארץ, מי זוכרת? מה? מהמרכז כאילו? כמה הרדיוס של כדור הארץ? זוכרות? 6,000 משהו, לא? 6,000, נכון, 6.3 כפול 10 בשישית. עכשיו, לכן... רגע, 6.3 כפול 10 בשישית. עכשיו, מה עשיתי פה? מה זה 6.6? עכשיו אני אסביר מה עשיתי. מה שעשיתי זה פשוט ייצרתי כדי למצוא נתון לי הרדיוס, ואני רוצה למצוא את המהירות של הלוויין. לקחתי את G, שזה 6.67 כפול 10 מינוס 11, כפול המסה של כדור הארץ, לחלק ל-R, GM חלקה. בסדר? שוב, אני... עכשיו, מה עשיתי? מה זה? זה הרדיוס של כדור הארץ, ועוד 3. למה זה קל לעשות את זה ככה? כי זה 9.3. רגע, ומה זה 3 כפול 10 בשישית? נו, מה זה? המרחק מכדור הארץ.
בסדר? מה המרחק מכדור הארץ? אני אמרתי שהלוויין חד בגובה של 3 כפול 10 ב-60 בכדור הארץ. אז הפכתי את זה למטרים, והוספתי את רדיוס כדור הארץ. רגע, בואו נשאל שאלות בהצבעה. לא שאלות, אני לא מצליחה לקרוא את המספר. 6.67 כפול 10 במינוס 11. 6.7. כן, 9, זה 5.97. לא. כפול 10 בחזקת 24. בסדר? מה זה ליד השבע? איפה? כפול 10 6.67 כפול 10 בחזקת 11. בסדר? שאלה מתמטית פשוטה. כן. אני יכולה להגיד... מה זה? כתב לא ברור. בתור X. אחרי השבע, תנקי שם אחרי השבע. לא. כפול השני. 7 מה? כפול 10 בחזקת כפול מינוס 11. 10 בחזקת. סתם ככה עם החזקות. כן, כן. יכולה להגיד... אפשר. אבל אבל אין, אני אראה לך איך אני אעשה את זה. אני יכולה לחבר את כל החזקות, תסתכלו, שנייה. אני יכולה לחבר את זה וזה, זה 10 בחזקת 24 פחות 11, זה 10 בחזקת 13. כפול 5.97, כפול 10 בחזקת 13. נחלק ל-9.3 כפול 10 בשישי. בסדר? אנחנו לא נפתור את זה, אני אגיד לכם שאני עשיתי, פתרתי, וקיבלתי שאחרי שהוצאתי שורש, שהמהירות יצאה, אני אגיד לכם בדיוק כמה, 6,514 מטר לשנייה, בערך. מטר לשנייה. מה עשיתי? עוד פעם, אני אסביר. מה שעשיתי, לפי הנוסחה יש נוסחה. כן, נתון לך, מצאתי את זה. מה זה? איך חישבתי את זה? תגידי את. נו. אני פשוט לא צריכה להבין מספרים. את לא רואה? או ש... לא, אבל 3 כפול 10 בשישי זה הגובה. מכדור הארץ. אז אני מוסיפה את הרדיוס של כדור הארץ. שזה 3.6 כפול 10. 6.3 כפול 10 בשישית זה רדיוס כדור הארץ, ואני מוסיפה עוד את הגובה. בסדר? זה יהיה במצגת. כן. נו. לא, צריך להעתיק את כל ה... זה גם תרגול, אין לי פה מתרגל, אבל אני חייבת לעשות קצת. אפשר להמשיך? יאללה. מצאנו את המהירות של הלוויין, זה באמת פשוט, זה להציב. אחר כך, זאת אומרת שיש לי R מסוים, אני מקבלת את V. עכשיו, אני יכולה למצוא מה הזמן מחזור, מה T, הזמן שהוא עושה סיבוב שלם. איך אני יכולה למצוא את זה? יש גם נוסחה מזה. איך אני אמצא את הזמן? נכון, 2 פאי R חלקי T, יפה מאוד. ואז אם אני רוצה, אני יכולה להעביר את זה לפה ואת זה לפה, T שווה 2 פאי R חלקי V. אני מכפילה ב-T ומחלקת ב-V, פשוט מבודדת. עכשיו, מה שאני צריכה לעשות, שוב, כדי שלא תסתבכו, אנחנו פשוט מציבים את R ואת V שמצאנו, בסדר? זאת אומרת, מה קיבלנו? אני רק אכתוב את זה, ואני אגיד לכם מה קיבלתי, ואני צריכה את המסקנה. 2 פאי כפול R, כמה היה R? זה היה זה ועוד זה, 9.3 כפול 10 בשישית, אוקיי? לחלק ל-V, 6,514 בערך, זה 0.3, לא משנה, בסדר? אני יכולה למצוא את הזמן מחזור. כלומר, כאשר יש לנו רדיוס הסיבוב של הלוויין, אני יכולה לדעת גם את המהירות, וגם את הזמן שהוא עושה סיבוב שלם, אוקיי? עכשיו, אם נסתכל על זה הפוך, אוקיי? רגע, אם מי שרוצה תשובה הסופית, הזמן שלא יישאר לכם ככה... פתוח, פרטי, רגע, לא רשמתי, זה מישהי שתעשה את זה שנייה? כן, 2.53, אני אכתוב את זה גם בשניות וגם בזה. מבחינת שניות זה היה 9,047, 1.2 שניות. הפכתי את זה לשעות, בסדר? 2.5 שעות. מי שיכולה לבדוק, אין בעיה, שעות. זאת אומרת, את התוצאה חילקת ב-60. מה עשיתי אם יש לי את זה בשניות? מה אני עושה? כמה שניות יש בשעה? 3,600. 60 שניות בדקה, 60 דקות בשעה. אני העברתי את זה. למה העברת את זה בשעות? כאילו בשניות. שיהיה מספר, תשאיר את זה ככה, אין לי בעיה, רק לקבל סדר גודל, שעתיים הוא עושה סיבה. לא, חילה. עשיתי את התרגיל, זה לא, זה כן, ברור. 3,600 שניות זה שעה.
בסדר? בואו נמשיך. אז מה שאני אומרת זה שאפשר להסתכל גם הפוך. כשאנחנו מסתכלים על הזמן, אם נתון לי הזמן שעושה סיבוב, אז נתון לי ישירות גם הרדיוס וגם המהירות, אוקיי? והפוך, יש קשר ישיר בין הרדיוס לזמן. מה זה? מספיק לדעת אחד מהם, בדיוק. עכשיו, מה כתבתי בסוף? אם נגיד, יש לנו לוויין, וזה סיימתי ככה כשממש יצאתם מחוץ לפעם לפני שבועיים, אם יש לנו לוויין שנע במהירות, לא במהירות, בגובה מסוים, והוא נמצא כל הזמן על אותה נקודה, אוקיי? לוויין תקשורת שרוצה לשדר, לא יודעת מה, את האולימפיאדה במשך שבועיים, לא יודעת איפה, או לוויין ריגול שנמצא כל הזמן מעל ארץ מסוימת, אוקיי? הלוויין הזה צריך לנוע, אם הוא רוצה להישאר באותה נקודה, מעל אותה נקודה על פני כדור הארץ, מה קצב הסיבוב שלו שצריך להיות? כדור הארץ? חייב להיות קצב סיבוב של כדור הארץ, כולם מבינות? אם הוא נמצא מעל אותה נקודה, הוא עושה אותו זמן כמו כדור הארץ, אותו T ואותו F, אותו T. לא אותו רדיוס. נכון, זאת אומרת שנייה, הזמן שהוא צריך לעשות הוא בדיוק כמו כדור הארץ, בסדר? שכדור הארץ מסתובב סביב עצמו. תוך כמה זמן כדור הארץ מסתובב סביב עצמו? 24 שעות, מסתובב סביב עצמו, כן, יממה. 24 שעות, ואז אם אנחנו רוצים להפוך את זה לשניות, אנחנו נכפיל ב-3,600, אוקיי? אני לא אעביר את זה עכשיו, רק בחישוב. כלומר, אם אנחנו ניקח את הלוויינים שנעים במקום מסוים, זאת אומרת, כל לווייני הריגול, הם כולם נעים באותו קצב, כולם באותו רדיוס ובאותה מהירות, אוקיי? בואו נראה רגע, ואפשר ממש להתחשב את זה, וזה אני מדברת אם אנחנו לא מפעילים את המנוע של הלוויין. הוא נע רק כתוצאה מכוח המשיכה של כדור הארץ, אוקיי? למה? אם אני ארביע... מהמהירות ההתחלתית מלכתחילה, נכון, אני נותנת לו מהירות שמתאימה. עכשיו, מי שאמרה פה על קפלר, בדיוק את זה אני רוצה להראות לשנייה. שנייה, בלי מספרים, רק באותיות שתראו. אם אתם זוכרות, בואו נשלים מעגל, מה שהתחלנו כאן. בעצם, כשאנחנו לוקחים את הנוסחה, אתם רואות את הנוסחה הראשונה הזאת? אתם מכירות אותה, עשינו הרגע איתה, משהו. GM חלקי R שווה V בריבוע, נכון? והשנייה, 2 פאי R חלקי T. אם אנחנו נציב את המהירות, פה, אוקיי? אם אנחנו נציב את המהירות ב-GM, אני אנסה לכתוב את זה בגדול, GM, סליחה, חלקי R, שווה V בשנייה. מה נציב? איך אני אציב V בשנייה? של כדור הארץ? לא, אני רוצה באותיות. למה שווה V? יפה, כל אלה, 2 פאי R, 2 בריבוע, 2 פאי R חלקי T, אפשר ישר להעלות כל אחד מהם בנפרד, אוקיי? זאת אומרת, זה 4 פאי בשנייה. אני רוצה להראות לכם למה שווה ה-K הזה שדיברנו עליו בקפלר, שיש יחס בין T בריבוע ל-R בשלישית, שעשינו את זה בהתחלה. מאיפה זה בא? אני רק רוצה להראות ואז נוכל להמשיך. 4 פאי בשנייה, R בשנייה, נכון? לחלק ל... זה כאילו במקום B יש 2 פאי, במקום B יש 2 כן, פאי, כן, כן. בסדר, אני יכולה להתקדם, אני רוצה לעשות את זה GM חלקי R. עכשיו, מה אפשר לעשות פה? מי שזוכרת קצת, אם אני אכפיל גם ב-R וגם ב-T בשנייה, אנחנו נקבל ש... אוקיי? אני יכולה להכפיל? GMT בריבוע. GM יופי, T בריבוע, שווה 4 פאי בריבוע, 4 שלישית, מצוין. ואם אנחנו מכפילה? וגם ב-R וגם ב-T. אז T בריבוע עולה ו-R עולה. ואז קיבלתי את זה, זהו, זה מה שאני רוצה להראות. אני מחלקת עכשיו במה? GM, בסדר? זה 4 פאי בשנייה, 4 שלישית, לחלק ל-GM. עכשיו זה מה שהראיתי פה, זה ה-K שלנו, וה-K, שנייה, וזה מה שקפלר אמר, ה-K הזה הוא תלוי במה? רק במסה שאנחנו מסתובבים סביבה. בפאי, וב-4, לא משנה, ב-G, אבל במסה שאנחנו מסתובבים סביבה. כלומר, יש לנו כמה לוויינים שמסתובבים סביב אותו כוכב, היחס בין ה-T בריבוע ל-4 שלישית הוא קבוע אצלנו, אוקיי? מזה התחלנו כשדיברנו על החוק השלישי. בסדר? אני פשוט לא אתאמץ בזה הרבה, כי רק שתראו מאיפה זה בא, שלא סתם כתבתי לכם K. זה בא אתם כבר יכולים להבין מאיפה זה הגיע. בסדר? תעתיקו את זה רק שישאר אצלכם. ובואו נמשיך. רגע.
לא, שנייה, מה להעתיק? זה מה שיש פה, לא? זה מה שיש פה, רק אני הראיתי איך הגעתי לזה, עשיתי עוד איזה שלב. לא, שם היה... אין בעיה, מי שצורה עם זה... מה היה משפט הסיכום שלך? מה שרציתי להגיד זה שיש קשר ישיר בין הזמן, ישירות, אם אני אומרת לכם שוב, זמן מסוים שהוא צריך לנוע, זמן מחזור מסוים, הוא חייב לנוע ברדיוס מסוים. נכון? זה מה שאמרנו קודם. כמו הלוויין ריגול, למשל, לוויין תקשורת, שנע סביב אותה נקודה, יש לו T שהוא שווה 24 שעות, נכון? של כדור הארץ, הוא חייב לנוע ברדיוס מסוים. אוקיי? אמרנו, אם הרדיוס נגיד הוא קטן, אז המהירות לו באופן טבעי צריכה... הנה, שנייה, אם הרדיוס קטן, אז גם הזמן שהוא צריך לנוע הוא יותר קטן. אבל המהירות לאו דווקא, תסתכלי על המהירות, מה קורה אם הרדיוס קטן? המהירות עולה. יפה, רואות את זה? אם הרדיוס קטן, תכף אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אם הרדיוס יותר קטן, המהירות שלו... המהירות שלו עולה? נכון, זאת אומרת, רדיוסים קטנים, המהירויות יותר גדולות. אבל לוויין לא בכך רוצה להיות דווקא מהנקודה מסוימת. נכון. אז למה שכולם... אמרתי אם. לא, למה שכולם ינוקו כי רוב הלוויינים, אני חושבת, זאת אומרת, יש המון לווייני ריגול, לווייני תקשורת שרוצים על הנקודה. יש המון לוויינים, יש עוד לוויינים, תחנת חלל. אבל צריכים לצלם את כל חלקי כדור הארץ. אז הם לא חייבים, לא. צריכים דווקא להיות במקום אחר. נכון, אמרתי שיש הרבה כאלה באותו אותה נקודה, לא חייב. אם את מסובבת נניח סתם. לווייני חיווי וריגול. אני אומרת שיש לו חוט. לא, זה לא חוט, שנייה. זה בגלל שכוח המשיכה, זה רק בגלל שכוח המשיכה קטן, GMM חלקי 4 ריבוע, בגלל שכוח המשיכה קטן כפונקציה שלה, זה לא בגלל זה. בואו נמשיך. רצית להראות פה ש-K שווה ראיתי רגע מה זה K שווה, כן, ש-K תלוי בה. לא, אבל את צריכה לדעת את הנוסחאות האלה, בעצם יהיה לך את זה בדף נוסחאות, אם את כבר שואלת על המבחן. אז נדבר על זה אחר כך. שנייה. נדבר בריבוע, KGN, לא? אוקיי, זה 4 פעמים בריבוע, KGN. למשל, תחנת חלל היא כמו לוויין של כדור הארץ. גם היא מסתובבת סביב כדור הארץ. אם אנחנו לא נעים עם מנוע, היא מסתובבת. היא לא חייבת להיות מעל אותה נקודה, היא בדרך כלל לא מעל אותה נקודה, באמת כמו שאת אומרת. ואם אנחנו רוצים שהיא תישאר מעל אותה נקודה, אני יכולה לחשב בדיוק באיזה גובה, אני לא אעשה את זה עכשיו, אבל אם אנחנו מסתכלים על הדבר הזה, אנחנו רוצים שהיא כל הזמן תנוע מעל נקודה מסוימת, אז אני אפילו לא צריכה לדעת את המהירות. אני ישר אציב פה 24 שעות, אני אהפוך את זה לשניות, ואני אוכל להציב את מסת כדור הארץ ולמצוא את הרדיוס שבה תחנת החלל או אותו לוויין צריך לנוע. למעשה זה פעם אחת מחשב את זה, וזה נכון לגבי כל לוויין. נכון, כל לוויין. עכשיו שאלה, למשל כוכב שבתאי, יש לו טבעות שמקיפות אותו, תסתכלו על הדבר השני, והן נעות סביבו. כשמדדו את זה, התברר שנקודה פנימית, אוקיי? נעה במהירות גדולה יותר מנקודה חיצונית של הטבעת. לפי זה, מה אתם יכולים להגיד לנו? רגע. האם הטבעת עשויה מחומר מוצק או מכל מיני חלקים? אתם יודעים, אבל עכשיו תסבירי לי למה. יש לך תשובה למה? המהירויות צריכות להיות שונות. אז מה? אולי, ואם המהירות פה יותר גדולה מזו? רגע, זה לא יכול להיות. יש לי... תהיה התנגש... זה לא הגיוני. אז הרדיוסים הגדולים היו זזים לאט יותר. הרחוקים יותר, זה מה שקורה בפועל. הנה, הקרובים... אם זה היה מוצק לא היה שום הבדל. אם היה מוצק, מי היה... האם לא היה שום הבדל? מה? זה כל כך... יכול להיות הבדל. במהירות. אם זה כמו על הדיסק הזה, זה כמו התקליט, כמו צמיג, מה אנחנו יכולים להגיד? הזמן שהוא עושה את הסיבוב. אותו דבר. אותו דבר. והמהירות יותר גבוהה. לא נזכר מהירות של מה? בקצה. של הנקודה הקיצונית. לא רק בקצה, בואו נסתכל. יש דרך יותר ארוכה. עשינו את זה. שתי נקודות. עכשיו נגיד שזה תקליט שמסתובב, בסדר? או צמיג שמסתובב. הזמן שזה מסתובב שווה בדיוק לזמן שזה מסתובב. תהיה אותו דבר. נכון? מסכימות? כי הם זזים ביחד. אבל כשאנחנו מסתכלים על המהירות, 2 פאי R, זה מצחיק, אבל לפי נוסחאות אתם יכולות לנתח כל דבר. תסתכלו, הזמן הוא אותו זמן של 2 הנקודות. לעומת זאת הרדיוס, הטוש נורא חלש. הרדיוס, חכו רגע, או קצת יותר טוב, ה-T הוא אותו דבר, נכון? אז מה אתן יכולות להגיד לי על המהירות? המהירות
השתנה בהתאם לרדיוס. נכון, בדיוק מה שאמרת. כאילו אותו דבר, אבל כיוון שיש לי לזה רדיוס יותר גדול מאשר לזה, אז המהירות של זה יותר גדול. תחשבו שאנשים עושים סיבוב בשלושה, הקיצוני, שנייה, זה נע יותר מהר, יש לזה V1, לזה V2, זה נע יותר מהר מזה, אם זה צמיד, אם זה תקליט, אם זה שתי נקודות שמסתובבות ביחד. עכשיו, מה שבדקו אבישג ומישהו אבל השאלה היא, בדקו בעצם וראו שנקודה פנימית נעה יותר מהר מנקודה חיצונית. לכן זה לא יכול להיות שהחומר הוא מוצק. זה כאילו ההוכחה. זה מראה לנו שזה לא יכול להיות שהחומר הוא מוצק, אלא לא הוא מורכב מלוויינים שונים. כל סלע או אבן שיש לנו סביב כוכב שבתאי הוא בעצם לוויין של הכוכב. הוא מלווה אותו במהירות מסוימת שתלויה ברדיוס. וככל שאיפה זה, הנוסחה הזאת, הראשונה שראינו, אני לא אחזור בפרס, אם יש לנו GM חלקי R, זאת הייתה הנוסחה, ככל שהרדיוס יותר קטן, המהירות יותר גדולה. ולוויין. כאילו, אני הבנתי ש-V2 צריך להיות יותר גדול מ-V1. לא, כן, זה כשאת מדברת על לוויינים, הגענו לזה מקודם. אבל כשאנחנו מדברים על חומר צמיג, זה בדיוק השאלה. על חומר מה? צמיג. זה בדיוק השאלה. אם זה היה מקשה אחת, אז הנקודה החיצונית הייתה נעה יותר מהר מהפנימית, אוקיי? כיוון שזה לוויינים של אותו כדור, לא משנה, שבי, כוכב שבתאי, לא משנה, אז הנקודה הפנימית, הלוויין הפנימי נע יותר מהר מאשר החיצוני. אם יש לי גוף שנע כתוצאה מישיבת כוח המשיכה, הנקודה, אז כשהוא נמצא באיזה מצב זה יהיה הפוך? אני לא מצליחה להבין אותך. כשיש לנו שני גופים שונים שנעים סביב כוכב, נגיד שזה כוכב, יש לנו, זה לא מוצק, זה גוף וזה גוף, זה לא טבעת. אוקיי? שני גופים שונים שנעים סביב כוכב שבתאי. אז ראינו שהקשר בין המהירות לרדיוס זה GM חלקי R שווה למהירות, כשהרדיוס הוא במכנה. זאת אומרת, רדיוס גדול, המהירות איטית יותר. וזה בניגוד לסתם משהו תקליט כזה שמסתובב כשהנקודה חיצונית, זה מהר יותר מאשר... יש משמעות שהמסה לא. יש משמעות, לא. אנחנו שמים שם כך וכך חלקים. לא, אין, המסה מצטמצמת, המסה, יש משמעות למסה של הכוכב שסביבו זה מסתובב. זה קשור לכוח המשיכה. וזה שיש לי סלע בגלל זה. כן, הגענו לזה. הוא יותר רחוק, הוא פחות משפיע. הגענו לזה. לא, אתה מבינה את זה בסדר. שנייה. בעצם הגענו לזה. איך הגענו לדבר הזה ל-V בריבוע שווה GM חלקי R? אוקיי? איך הגענו לזה? עכשיו אני הבעיה שעכשיו ניקח. היה לנו את זה, זה עשינו שיעור שעבר. הכוח, בגלל שהכוח פרופורציונלי לרדיוס, הכוח שווה MV בשנייה חלקי R. נכון? MA? בסדר? זה היה בשקופית הקודמת. לחזור? כוח שווה MA. שזה המסה של הלוויין שמסתובב, אוקיי? בסדר? F שווה MA. והדבר הזה שווה ל-A? F שווה MA, וזה A, כן. בסדר? אם עוד, כאשר צמצמנו את המסה של הלוויין, אל תכתבי עדיין, תקשיבי ואחרי זה תכתבי. כאשר צמצמנו את המסה של הלוויין, אוקיי? אז קיבלנו בעצם ש-V בריבוע חלקי R שווה לדבר הזה. בסדר? אז החלטתי להכפיל את זה ב-R כי אני רוצה לגלות מה המהירות. אז V בשנייה, אוקיי? שווה GM חלקי R. הסיבה שקיבלתי את זה, את הנוסחה הזאת, הייתה בגלל שהכוח פרופורציונלי כאילו ל-R בריבוע. בעצם הוא שווה ל-1 חלקי, משהו כפול ל-1 חלקי R בריבוע. ואז קיבלתי את הדבר הזה שמראה לנו שכשיש לנו שני גופים שנעים סביב כוכב, על שניהם פועל כוח משיכה, GM חלקי R. המסות מצטמצמות. שני גופים, כל אחד מסה אחרת. אנחנו מקבלים שלכל אחד יש מהירות שתלויה במרחק שלו מהכוכב. בסדר? עכשיו, ומה שאנחנו עוד רואים, בגלל ש-R הוא במכנה, אנחנו רואים שכש-R גדל, וכולם אמרו את זה, V קטן. המהירות קטנה. וכש-R קטן, המהירות גדלה. אוקיי? זה מה שרציתי להגיד. זאת אומרת, לוויין שנע קרוב יותר לכוכב, הוא נע יותר מהר. אוקיי? זה מה שאומרת לי הנוסחה הזאת. וזה מה שאני יכולה להבין. עכשיו ניסיתי, וזה מה ששאלנו פה. שאלתי האם מה שמסתובב סביב שבתאי זה לוויינים, שאני בעצם יכולה להגיד או שזה טבעת דיסקית, דיסקה, לא משנה, טבעת אחת שלמה. ומה שאני אומרת שראו שזה לוויינים.
כי, גם בדקו בכל מיני צורות, הנקודה הפנימית של זאת, הנקודה הזאת, הסלע פה, או הנקודה הזאת, נעה יותר מהר מהנקודה הזאת. אז זה בעצם מתאים לי לזה שהמהירות שווה ל-GM חלקי 4. ואם זה הייתה את הבת, אז מה? עכשיו כמה היא ענה במהירות שונה? כן, אבל המהירות הזאת בפנים היה אבל יש לי גבול, יש פה שני, אני הבנתי שאילו זה בנוי בצלעים, במידה וזה בנוי בצלעים בודדים, אז אלה שפנימיים יותר ינועו מהר יותר מהחיצוניים. באיזה מצב יש לי מצב בהפוך שהחיצוניים הם נעים מהר יותר? אם זה היה עוד פעם, טבעת אחת שלמה, שנעה, וזה נע ככה ביחד. כולם ביחד. כולם ביחד. פה גם הזמן הוא יכול להיות שונה של כל לוויין. זאת אומרת, הזמן שזה עושה סיבוב לא חייב להיות שווה לזמן שזה עושה סיבוב. תוכן הוא לא שווה לזמן שזה עושה סיבוב, כי יש להם רדיוסים שונים. כשאת עושה טבעת, יש להם אותו זמן, תקליט. יש להם אותו זמן, ולכן הנקודה החיצונית צריכה לנוע יותר מהר מהנקודה הפנימית. יש לה דרך ארוכה. כן, בדיוק. כי יש לה שתי בייר, כן, דרך יותר ארוכה. האם זה לא ייצר איזשהו מתח שיפרק את הטבעת בסוף? עוד פעם, מה? האם זה לא ייצר, אם זה יחידה אחת, אם זה לא ייצר מתח שיפרק את זה בסוף? גם יכול להיות, נכון. אבל אם זה יחידה אחת, כן אפשר להגיד שמנעים הם ינועו ביחד. יכול להיות שייווצר איזשהו כוח ביניהם, אבל... מה שמנוגד אולי... לא, אם יש לי אופי של טבעת, כמו חלק מתקליט שמסתובב. אבל במקרה כזה, כוח המשיכה הוא לא זה שיפעיל את הדבר הזה. כאילו, מה גורם לו לנוע? כוח המשיכה. נכון מאוד, נכון. בגלל שכוח המשיכה מפעיל כאילו את הדבר הזה, אז בגלל זה גם הגיוני שככל שיהיה קרוב יותר, ההשפעה של הכוח הזה... נכון, יותר חזקה, זה מה שאת אמרת. בשביל ההבנה. בסדר, יופי, את מתחילה כאילו להבין את זה. היא מסבירה לעצמה שככל שזה יותר קרוב, ההשפעה יותר גדולה, ולכן אולי בגלל זה לא יותר מהר. בשביל לסבר את האוזן הזה. בסדר, לא, זה כאילו... לא, כדי שזה יישב לך בהיגיון. זה מבוסס נכון. כן, זה תתחיל מזה. אבל מה זה רדיוס שאת אומרת? כוח גדול. אז מה זה עושה שאת אומרת שהחלק החיצוני הוא לא מוצס? לא, זה מוצק, זה חלקיקים. מה זה עוזר? זה לא עוזר לי כלום. לא, איך זה? אני אמרתי שאם המהירות פה גדולה מהמהירות פה, אז אני אומרת שזה מתאים לי בדיוק לקשר של לוויין לכוכב שלו, ולא לאיזה משהו שמסתובב כגוש אחד. זה בדיוק מתאים לי לשני לוויינים, שאחד מהקרוב יותר, אז המהירות שלו יותר גדולה. ואחד מהרחוק יותר, המהירות שלו יותר קטנה. טוב, תאורטית. בואו, נמשיך. לא יודע, אתם יפה, לא, אבל זה בסדר, אתם רוצות להבין, זה יפה. תאורטית, אפשר להמשיך שנייה? רק שנייה, את יכולה רק להעביר את המצב. רק שנייה. למה זה ככה? להחזיר אחורה? כן. אוקיי. יכול להיות שלא בגלל זה הם החליטו שבדקו וראו שזה עשוי מסלעים, אבל זה אחד המדינות... זה משהו שמחזק. אחת המדינות שבדקו את המהירות. לשבתאי הגיע פעם משהו לשבתאי? לא צריך, יש לא נחתו על שבתאי, אבל... אבל הגיעה מצלמה קרוב, יש בטח. מה שמעת? אבל הגיע לשם. אבל לא נוסע לשום מקום. אז לא צריך לחשב את המהירות, אפשר לראות עם המצלמה. אבל לא מגיע בסדר. אבל לא מגיע לשום מקום. בסדר, אפשר להמשיך. גם בעצם תחנת חלל, כמו שאמרתי, זה גם לוויין של כדור הארץ. פועל עליה כוח המשיכה בדיוק אותו דבר. זמן המחזור שלה בשנייה הוא פרופורציונלי ל4 פאי בריבוע חלקי גן, כלומר יש לנו את הקשר של K הזה בדיוק אותו דבר, ופועל עליה כוח שהוא כוח משיכה. עכשיו, מה שאני רוצה לשאול משהו שקצת נזכרתי כשדיברנו על מעלית, קצת, בעצם כשאנחנו מדברים על לוויין שנע סביב הכוכב, אנחנו יכולים לראות שעבירה בלוויין, אנחנו מחליטים לראות על לוויין או תחנת חלל שנע סביב כוכב מסוים, כדור הארץ, לא משנה, האנשים שם מרגישים חסרי משקל. למה זה קורה? בואו נראה רגע קצת, למדנו קצת תנועה מעגלית, למה זה קורה בעצם? הם לא מחוברים להם. הם לא מחוברים, בסדר, אבל למה הם לא מרגישים את הקרקע מתחתם? כי הם זזים באותה מהירות שלהם. כי אין השפעה של כוח המשיכה.
יש השפעה, אבל היא... לא, יש השפעה כמו שהם מרגישים כשהם על כדור הארץ. אוקיי, אולי מהירות התנועה בואו נסתכל שלהם. על הלוויין. אולי מהירות על התנועה הגול שלהם. בן אדם שנמצא בלוויין, גם הלוויין וגם הבן אדם, יש עליהם כוח, שנייה, של GMM חלקי 4 שנייה, נכון? וזה שווה ל-MA או MV בשנייה חלקי 4, אין בעיה. אם אני אצמצם את המסה, נגיד, נדברת על הלוויין, אז ללוויין יש תאוצה, זאת התאוצה של הלוויין. האם זאת התאוצה גם של הבן אדם? לא. כן, גם כנאי באותו רדיוס ואותה מהירות. גם ללוויין וגם לבן אדם יש אותה תאוצה. תאוצה של נפילה חופשית כלפי מרכז המעגל. אמרנו שגוף נע בתנועה מעגלית, יש לו כוח לכיוון המרכז, זוכרות? ויש תאוצה לכיוון המרכז. שניהם נמשכים עם כוח מסוים לכיוון המרכז. למה הם לא נתקעים בכדור הארץ? כי יש להם מהירות לכיוון הזה. כמו שכל פעם שאמרנו. מה היה עכשיו? מה זה פה עכשיו? אני אומרת שבגלל, שלשניהם יש תאוצה של נפילה חופשית כלפי המרכז, הם לא נופלים, שנייה, הם לא נופלים לכיוון המרכז. בואו נסביר את זה עד הסוף. גם ללוויין וגם לאסטרונאוט יש תאוצה של V בריבוע חלקי R, או של GM חלקי R בריבוע, זה לא משנה. לשניהם יש אותה תאוצה, זה כמו שאני אזכיר עכשיו את המעלית, כשאנחנו נסגור מעגל, שמעלית יורדת, אם המעלית צונחת עם תאוצה, נגיד נקרא חבל, המעלית צונחת בתאוצה של G, נכון? 9.8, נכון? הבן אדם בתוך המעלית גם צונח באותה תאוצה. אם אני אשים משקל מתחתיי במעלית, אנחנו נראה שמה, הבן אדם לא ימעך את המשקל, אנחנו נראה 0. בדיוק פה, רק יש להם מהירות, ולכן הם יכולים להיות חסרי משקל הרבה זמן. כלומר, הם מסתובבים, יש להם תאוצה גם לזה וגם לזה, כלפי מרכז המעגל, והוא לא מרגיש את התחתית שלה, הוא לא מרגיש כוח שהוא לוחץ על הלוויין, כי שניהם עם אותה תאוצה. בואו תראו רגע, אם יהיה מכשיר שלוחץ אותם ברגליים, אז הם ירגישו בעלי משקל? אז זה לא נכון להגיד ש... לא, אם את תשימי משקל מתחת לבן אדם. לא משקל, אם תשימי מתחתיו זה מכשיר שלוחץ עליו. לא, אם ברגע מסוים תעצרי, אז התנועה שלו מיד מתמשך למטה. נכון מאוד, מצוין. מצוין. אם אני אעצור את הלוויין לשנייה, אולי אני אעשה את זה פשוט ישירות. זה לא נכון. אם אני אעצור, שנייה. אני רוצה לא את זה. אם אני עכשיו, מה שהיא אמרה זה נורא נכון, זה יכול להסביר לך מאוד טוב. אם אנחנו נעצור לשנייה את הלוויין, מישהו בא, מתנגש, לא מתנגש, עוצר אותו. באותו רגע שניהם שקלו לכיוון כדור הארץ באותה תאוצה. רק המהירות זאת שגורמת להם להמשיך. אוקיי? שניהם עניינו, גם הלוויין וגם האסטרונאוט ייפול. בואו נראה סתם, ראיתם פעם מה קורה בתחנת חלל? לא יודעים להראות את הסרטון הזה כי זה נחמד. לא, אם ראיתם אני לא רוצה לבזבז מה זה. זה מאוד יפה. שנייה, אני רק אגדיל את זה. עכשיו, אני קטנה. הסרט עצמו יש דלג עבודה. שנייה, ואנחנו לא נראה. למה? קצת מוזיקה. למה הם עושים ספורט בתוך התחנת חלל? חוסר הכבידה, גורם לשרירים שלהם. הסידן פורח, יפה, והשרירים השרירים גם מתנפנים, גם מתפתחת סידן מאוד גדולה. נכון. הצגתם מלמטה. הם נראים, לא צריכים להתאמץ. אנחנו צריכים להתאמץ, מה זה עוזר? פשוט, ראיתם את שוב, אני לא רוצה להראות. אני לא מה שמוצא חן בעיניי. אני משאירה את זה כי תלמדו את זה פעם שבדי, זה דבר שהוא... מה, מיוטיוב? אני כן, קיבלתי את זה ממקום של אסטרונומיה. שימו לב, הוא אחרי זה מוריד את התיעוד הבועה של המים. המים הרי לא נופלים למטה, אין כוח משהו, הוא מברך, שימו לב. אני צוחקת, אבל המים לא יכולים ליפול למטה, הם כאילו... הנה, זה מה שהתכוונתי, אני כבר מכירה את ה... אוקיי? ג'ל, המים חלקה בג'ל. ומה הוא של מים? עכשיו, למה הוא סוגר את עצמו עם חליפת חלל? הוא יעוף בזמן השינה.
הוא רק יעשה תנועה ככה, בדיוק, הוא יעשה תנועה וימשיך. איזה מילה מרפק זה לקיר? אין למעלה ולמטה, אז יש ירידה. ניסוי מרבי של כל... להגיד שאין לו משקל, יש לו משקל, יש לו משהו. מה זה משקל? כוח משקל. לא, יש לו יש לו אבל ביחס... מסה ברור, אבל יש לו גם משקל. ביחס ביחס ללוויין, ביחס ללוויין, זה כמה טונות של זה, הוא מזיז אותו ככה עם האצבע. למה? זה לא מונח אפילו? לא? לא יכול להיות. זה לא מונח. רק אפשר לחבר דברים. מונח הוא לא מונח. לא יכול להיות. לא צריך גם מונח. אפשר לחבר דברים. עכשיו זה גם נחמד, הם אוכלים, אז הם צריכים לקשור את האוכל, שלא יהיה אבל איך אוכל. אתה מחובר בדרך כלל לשבת אותו? אוי, איזה יופי. בננה לטורטיה. הנה, מעבירים אחד לשני את ה... שהם צריכים להלביש אחד את השני, שאי אפשר להתלבש לבד. הם צריכים להחזיק, אתה עושה ככה עם המכנסיים, להחזיק אותך. הייתי פעם סרטון שרצה להראות את התגובה של מיוטון. תראו מישהו שיצא ממעבורת כדי לתקן אותה מבחוץ. במהלך התיקון הוא ירד 2 קילו. והוא לא הבין למה הוא מתאמץ, ואחר כך הוא הבין שכל תנועה שהוא עושה זה מעיף אותו בעצם אחורה. אנחנו לא מבינים כזה, לא יכולה לתקן. היום אני חושבת שקושרים עם חבל בכל מקרה, שיהיה קושרים בחלל. טוב, שנייה. ומה שעוד קשור למה שלמדנו מקודם, יש דבר כדי לדמות את כוח המשיכה שהוא 0, וזה גם מסביר לנו עוד יותר את מה שהם מרגישים בלוויין. כדי לדמות את כוח המשיכה שהוא 0, אסטרונאוטים מתאמנים במטוס, שנקרא מטוס ההקאות, או שביט ההקאות, יותר נכון. רגע, מה שהוא עושה זה, תקשיבו, המטוס הזה, הוא יורד, צונח לתוצאה של G, ואז זה כמו, שוב, כמו מעלית שנקרא לה זה, ואז פה כתבתי אחר כך, הראיתי, שוב, אני אשאיר את זה אחר מספיק, 20 שניות, והם מרגישים, אילן רמון סיפר את זה, שהם מרגישים 20 שניות של חוסר משקל, ופתאום כאילו ילחצו על הכפתור של כוח המשיכה, והם נוחתים על הזה. זה המטוס שהוא זירו G. אני רק רוצה להראות בזה, רק את ההתחלה. העיקר פתחתי קודם את הכל כדי ש... לא, זה בכרטיסייה. זה במצגת למטה. זה הלך פתוח שם, למעלה. לא, יש לה כרטיסייה של למעלה, פתוח. למעלה. כאן זה? כן. אוקיי, זה שנייה. בואו, רגע. To fly aboard the Deep Sea Nine, NASA's weightless wonder. This research aircraft זה יהיה 2 שניות, אני... שימו לב, כל המטוס... 34,000 feet and הוא יורד... plane follows a parabolic flight path to produce weightlessness. A typical flight consists of about 32 arcs. As the plane climbs towards the top of the parabola, passengers feel the force of the 2 G's. Once the plane starts to go to the top of the parabola and begins descending back toward Earth, flyers experiencing nearly 25 seconds. כל הצדדים. Passengers and any objects not nailed down. אבל זה רק 20 שניות ואז זה עוצר. זה מדהים. רגע, אבל כל בן אדם שתראה. שנייה, אני לא כן, ראיתי שזה נופל עליה. מי שרוצה, תראה את הכל אחר כך, זה לא משנה לי. כבר רק להסביר ולאיפה הוא. יש לי תודה בדוח, זה גדוע, שנייה, אני אסביר. מה שקורה זה שגם במטוס, בדיוק כמו בלוויין, כמו שהוא מעלית של צונחת, התאוצה, המטוס מנסה, שהוא עושה לדמות תאוצה של כוח המשיכה, זאת אומרת הוא יורד, צולל למטה עם תאוצה כלפי מטה, אוקיי? עם תאוצה של כוח המשיכה פחות או יותר, ואז הבן אדם מרגיש שהוא מרחף באוויר כי אין משהו מתחתיו שאין לו תמיכה מתחתיו, אז הוא מרגיש שהוא, זה כאילו המטוס בורח לו, הרצפה בורחת לו למטה, באותו קצב שהוא נופל. ואז הם מרגישים את זה, שוב, 20 שניות, וזה מספיק להם בשביל לעשות את כל האימון הזה. זה לקראת, רק ככה הם צריכים להרגיש את התחושה של חוסר משקל בחלל. שוב, אני עשיתי את זה, שמתי פה, כי אני חושבת שאתם כן תשתמשו בזה, אולי שתלמדו, ואני לא יודעת איך זה הדבר הבא. אני אעלה את המצגת לגמרי, את הכל. לא, אבל הקישורים האלה הם עובדים. כן, המצגת יעבוד, ואת זה אני לא, זה כבר נגמר שוב, רק אני אשאיר את זה פה. אילן רמון סיפר איך שכל המטוס מסביב בתוכו, הוא כמו ספוג, כמו בבית משוגעים, הוא אומר, כדי שאנשים לא יסרקו דברים, וכדי שלא יגלו עליהם דברים במטוס, ב-20 שניות ואז, אוקיי? שהוא מפסיק לרדת. תגידי, אם המטוס נופל מרגישים גם את זה?
גם את החוסר? באותו רגע שהוא נופל, כן. נופל. לפני שהבן אדם מת, אז הוא מרגיש את זה. טוב, אנחנו בזה. זהו, זה פעם הבאה, אחרי זה אנחנו נמשיך כבר, רק אני אזכיר. זה דף של סיכום של תנועה מעגלית, אוקיי? על זה אני רק אזכיר משהו במילה, אני לא רוצה להתעמק עוד, נעבור למילה. אבל עכשיו שזה דף סיכום. לא, תרגיל סיכום. אנחנו נעבור מתנועה מעגלית, שזה היה חשוב לי. כן, יש פה 5 שעות. אתם יכולות לעשות את זה? אין לי בעיה לשיעור האחרון, אבל אמרתי תרגיל ראשון ושני, אם אפשר גם שלישי, כי ראשון שני כבר בדקתי.